הופ על הגגות, ריקוד שורות לילדים. קופצים על שתיים, פתח סגור, שתיים, פתח סגור. ימינה, שתי מחיות, שמאלה, חוזר עוד הפעם, שתיים. פתח סגור, שתיים. פתח סגור, ימינה, ואחת, ושתיים, שתיים. משלבים את הזרועות למעלה, למעלה, מגלגלים ידיים, מחיות, שתיים, שלוש, ארבע. ימין שתי מחיות, שמאל שתי מחיות, קדימה מחיות, וסיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ביחד. וימין שתי מחיות, שמאל שתי מחיות, קדימה שתי מחיות, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע. עולים על הגגות, הופ, מתחילים בחגיגות, הופ, שוכחים הדאגות, הופ, רוקדים כאן בזוגות, משלבים את הזרועות, ברחובות כאן נשמעות, חצוצרות בכל תרועות, וכפיים מוחאות. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים בטף? כפל כף. במקהלה. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים וטף? כפל כף. במקהלה. הופ, עולים על הגגות, הופ, מתחילים בחגיגות, הופ, שוכחים הדאגות, הופ, רוקדים כאן בזוגות, משלבים את הזרועות, ברחובות כאן נשמעות, חצוצרות בקול תרועות, וכפיים מוחאות. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים וטף? כפל כף. במקהלה. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים וטף? כפל כף. במקהלה. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים וטף? כפל כף. במקהלה. איזה חג? כפל כף. חג נפלא? כפל כף. נשים